תלמידים שיעברו דרכם. הם מחכים לכם, הם מחכים לעזור לכם. הרבה פעמים ילדים עוקפים, ודווקא דרכם הם לא עוברים. אז בבקשה, תלמידי בית ספר צפרים עברו בדיוק היכן שמשמרות הזהב נמצאים, בסדר? שמי אלי, מכיתה א'-1. אני מודה לכם משמרות הזהב בשם כל תלמידי בית ספר צפרים על שאינכם ממלאים את תפקידכם באחריות, בנאמנות, ועוזרים לנו הילדים לעבור את הכביש בבטחה. שמי גל, מכיתה א'-2. עלינו תלמידים מוטלת האחריות להישמע ולציית להורתכם. תודה רבה לכם בשם תלמידי בית ספר צפרים.